כשאל הפסגה תגיע אתה, תאהב את הנוף אשר נפרס מכאן ועד לאופק. כך גם אמרה אותה נערה שכיחה וזו כנפיים אספסה. בימות הלב הופכות לאיתן, להלומות שנשמעות הגן עדן. אותם ימים נראים כחלום בהקיץ שרק חלף ושוב ושוב. בידי אני אוחזת בכל כוחותי את המפתח אל הסיפור שעוד לא סופר. חום גופי העולה יעיד על המתרחש בעוד נהו במהירות שלא תדעך לעולם. עם הרוח הנוע באותו המקצב אחבק את הים והמרומים כאחד. העולם החדש כעת אליך נגלה עכשיו, צא ותראה במו עיניך.